היי חברים, אני אבי ביטון ואני רוצה להזמין אתכם לקחת חלק בתוכנית הבישול שלי. לא הבנתם אותי. ממש להיות חלק מהתוכנית. בפעם הראשונה בישראל אתם הולכים לבשל איתי בלייב. היי אבי, אפשר להוריד את עצמם? תתני לסטייק עוד כמה שניות להשכים. יוסי, תוסיף טיפונת סוכר לעגבניות, כן, כדי לאזן את החמיצות שלהם. עכשיו תורידי את זה מהאש. רוצים גם אתם להשתתף בתוכנית? זה ממש פשוט. בעמוד התוכנית תמצאו את כל המתכונים, התגובות והטיפים, ושם תוכלו למצוא את ההנגאוט. חשוב מאוד שתלחצו על הכובע ותוסיפו אותי למעגלים שלכם. בחברים כמובן, כן? בהנגאוט אתם צופים בתוכנית ומבשלים איתי ביחד. אתם יכולים להגיב, לשאול שאלות, להעלות תמונות, ואני אענה לכם בלייב. אז למה אתם מחכים? הצטרפו לעמוד התוכנית בגוגל פלוס.